מאוד מאושרים. נכון. הם היו מאושרים. תקופה צנועה. עכשיו, בהתחלה לא היה בכלל טלפון, ואחר כך הגיע הטלפון, אבל שהוא נראה ככה. ככה הוא היה נראה. לא, בזה אין טיקטוק. לא, אין בזה לא הייתי טיקטוק. חייבת בזה. לא, בזה אין טיקטוק, זה טלפון רק להתקשר. מה עושים? אם הייתי חיה בעולם שם, לא הייתי. את חושבת? אני לא יודעת. תקשיבי מה היו עושים. זה היה, החוט של הטלפון היה מחובר לקיר, היו מרימים את השפורפרת, זאת השפורפרת, לכאן מדברים, פה שומעים. את יודעת מי המציא את הטלפון? שנייה, אני לא זוכרת איך קוראים לו, אבל יש לי את הסיפור שלו בבית. וואו. גם יש. אז רגע, תקשיבו, היו מרימים את השפורפרת, ואז היו מחייבים. שלכל מספר טלפון יש איזה, לא יודעת מה, 7 ספרות, אז נגיד המספר מתחיל ב4, אז אני שמה את האצבע פה על 4, עושה ככה עד הסוף, ועוזבת. אחרי 4 צריך לעשות 5, אני עושה ככה עד הסוף, ועוזבת. ואז נגיד יש את הספרה 1, אני עושה ככה עד הסוף, ועוזבת, ואז זה מחייג. שומעים את עד שעונים לנו מהצד השני, ואז אפשר לדבר. בלה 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 שלום, ביי ביי, ומנתקים. ככה זה היה. עכשיו, זה היה כדי להתקשר בטלפון. לא יכלתי להיות גם שם. רגע, בואי נראה. עכשיו, מה עושים כשנכנסים לצריף וחשוך? היה נרות. דומה, נכון? יפה, נכון. זאת הששית. לא. תקשיבי, גם זה לא בא. תקשיבי נשמע נחמד. מה שזה כתוב לבעיה? לוי, כן. אבל רגע, אני מסבירה להם. לוי? שנייה, אני מסבירה לבנות. הוא ילד? לא, בוא תשב איתנו. בנות, תקשיבו רגע, איך עושים עם הששית. אני יודעת מה עושים איתה. יאללה, בואי תסבירי. לוקחים כזה חרק כזה, זה לא כזה חרק שזוהר בחושך, שיש לו מה שזוהר. לא, תשמעי, עושים אחרת. יש חומר שנקרא נפט, שאיתו אפשר להדליק אש. היו מכניסים, שופכים אותו פנימה. כאן בפנים היה פתיל, חוט כמו של נר. זה מה שהתכוונתי. כן? אז אותו היו מדליקים עם גפרור, ואז היו שמים את הזכוכית שתגן על האש, והיו נכנסים ככה לצריף, לראות מה יש בו. עכשיו תגידו רגע משהו. בערב או בבוקר? בלילה, כשחשוך. אבל בואי שבי, אני רוצה לספר לכם עוד משהו. תחשבו. בואי. שבו. שבו רגע, יש לי עוד משהו מעניין לספר לכם. זה גיבור? יאללה, תכף נסתכל. חבר'ה, היא מחכה לכם. בואו, אנחנו רוצים להמשיך. בנות, שבו רגע. שירה. שבו. יאללה, בואו נקשיב. תקשיבו רגע. אתם יודעים מה, נגיד שאז, כשרק הכל התחיל ולא היה חשמל ולא היה זה ולא היה זה, מה היו עושים אם היו רוצים לצלם, נגיד לצלם את הקיבוץ? כזה היה מיוחדת. נכון. איך קראו לה, את יודעת שירה? זה, מצלמה. לקחת לנו את זה מהזוגון? לא. יש לנו כזה הרב. נכון. זאת מצלמה שבפנים היה פילים. זה כזה, אפשר לראות? נכון, עוד מעט אני אתן לכם לראות. שנייה, תקשיבי. היו ככה מכוונים ולוחצים, וזה היה מצלם. אחר כך, אחרי שהיו מצלמים 24 תמונות, או לא יודעת כמה, היו לוקחים את הפילים מבפנים ומביאים אותו למעבדה מיוחדת, שהייתה מפתחת את זה לתמונות קטנות. ואיך ראו את התמונות הקטנות? עם המצלמה. תראי, רגע. לתמונות הקטנות האלה קראו שקופיות. עם זה? נכון, בדיוק. אבל רגע, זה אני רואה שהוא נפתח. איפה השני שלנו? הנה השני שלנו. ידעתי. תסתכלי מה יש פה בפנים. לא זה. נכון. וואו! מה ראית? אישה. נו. וואו, זה הבית שלי! לא, זה סתם זה. לא, אני פה גרה באמתי. רגע, אני אנסה לסדר את זה. כן, אני פה גרה באמתי. אני לא יודעת, תראי שנייה. באמתי אני... אוי, נפל. תנסי בזה. אתה רוצה? אני... את לא רואה? כן. תחזיקי את זה. רגע, תראי.
זה שקופיות. ככה היו לי תמונות בה. תחזיקי? כן, אני צריכה... וואו, זה יפה. יפה? אז זהו, ככה היו רואים את השקופיות. מה לא אחד כזה? בואי, יש פה, איפה זה? הנה. הנה עוד פה בבית שלי. אתם רוצות שנסתכל במפה ונראה איפה אנחנו? לא, כן, אני אראה לך איפה אני גרה. בואי. תראי. זה גן שעשועים נכון? מה? מה זה המקום הזה? גן שעשועים? פה אני גרה. זה באמת? מדהים. ממש כמו לגן שעשועים. איפה את גרה? זה הבריכה, אני גרה מעל הבריכה. מדהים. איפה אנחנו עכשיו? אני רק חושבת זה הבית, לא אמור להיות אני חושבת שזה מה לדבר. איפה אנחנו עכשיו? בא לי לראות. עכשיו אני רואה. זה הזוגות, אנחנו פה בחדר לפנים. תראי גם. מדליק, נכון? שנייה, אבל לאן אלה מחפנים? רגע, בואי נראה, הולכים מהזוגון עד לחדר אוכל, או שעולים לגנים. פה זה הגנים. הכפכפים כאלה, אבל אני רוצה לאן את רוצה להגיע? להגיע להרחבה. להרחבה. אז בואי נלך מהזוגון. או שניסע בכביש. בואי ניסע בכביש ככה. נעבור את הכיכר, נעלה למעלה, נמשיך. ולאן בהרחבה את רוצה להגיע? למעלה? למעלה. הגענו. ועכשיו אם את רוצה לרדת, איך את יורדת? וסבתא שלי, סבתא שלי גרה, וכאן יורדים. אפשר מפה גם, סבתא שלי גרה, מה זה? מה זה? זה איזה מקום איפה שהיו כבשים ואיזו. אני גרה פה ופה סבתא שלי, אנחנו שכנים. האיזות עכשיו לא נמצאות. חברים, את רוצה לראות את התמונה היפה של מי שמכירים? בואו תראו. אני הולכת להראות לכם עכשיו תמונה עם שתי אנשים שאתם מכירים. אפשר להתקשר בפלאפון הזה? יש פה שני אנשים, שירה. יש פה שתי אנשים שאתם מכירים. בואו נראה את מי אתם מזהים. שתיהם היו מדריכים שלכם. לא. יש פה שתי אנשים שהיו מדריכים שלכם. תסתכלו טוב. הוא נראה כמו בן דוד. מי זה? מי זה? אפי! נכון, זה אפי. והוא גם מדריך שלכם, שתמיד רוכב על אופניים, איך קוראים לו? לא, אוהד. נכון? למה האנשים האלה ערומים? לא ערומים, הוא נכנס. תודה רבה לאורי. תודה לכם. תחזרי לבזה של השקופית שלי. נכון, שנוכל לעבוד גם לאחרים. בא לי להסתכל על המפלים. פה, הנה סבתא של גל. קוראים לסבתא, סבתא של גל? אל תשכחו את זה גלוש. אמא של מאיה. כל הכבוד. זה אמא של... נכון. יואו, אני לא מאמינה. גל, אני לא מאמינה. גל. מה ראית? איפה אני? תראו? בוא נסתכל על התמונה. מה בא לך? את מי ראית? מכירה? זה עכשיו. אני מכירה את זה. אתם יכולים גם לבוא עם ההורים. לא, בזה לא לגעת היום. אוקיי? אתם יכולים גם לבוא עם ההורים ולהצטלם. תגידו להורים שאתם רוצים לבוא להצטלם. בסדר? תודה רבה לאורית. תודה לכם. יאללה בואו. וזהו. וזהו, זו הייתה הקבוצה האחרונה. בא לי להמשיך לראות. אז כמה ילדים היו לנו? היום הגיעו 19, בדרך כלל הם 26, בגלל זה חשבנו שזה יהיה אפילו 5 פעמים. וואלה. יואו. חמש פעמים אין סיכוי שטוב. תגידי לי רגע, אני צריכה ממך, עד מתי את פה? לי, אני עד 12 וחצי ואז יש לי פגישה. למה את שואלת? אני רוצה לדבר איתך מה. יאללה. אולי הוא יפה את אבא שלי. אבל לא היה ילד. את אבא שלי שהוא היה ילד. את אבא שלו שהוא היה ילד. בואי נחשוב איפה אפשר לראות את אבא שלו שהוא היה ילד. מה זה? למה יש פה? יאללה. חברים, תודה רבה לאורית. קדימה. קוראים לו
לא. 3, 4, אנחנו... לא הבנתי, למה יש פה איש? גלי ושירה, אנחנו... תקשיבי רגע, תגידי לאבא שיבוא איתך לפה ונחפש ביחד. בסדר? למה לך את אבא שלי? נו, איך קוראים לאבא שלך? הוא לא, תראו מפה. הוא נולד בראש הנקרא? כן, אני נולדתי בנהריה. כן, כמובן. אפשר לראות את הכתב הקטן? כן, אבל אני חושבת שמחכים לכם בזה. מחכים לכם בזוגון. תבואו עם ההורים, תבואו עם ההורים ונוכל לדעת בסדר? מה למה? הפרות כל כך גדולות. כי פרות הן גדולות. הן יותר גדולות ממה שאני ראיתי במציאות. הפרות הן ממש גדולות, אבל פה החברים יושבים על הכיסא. אוקיי? אתם רואים? הם יושבים על שרפרף, והם ממש חולבים אותם ביד. יחס. זה פרה, זה איש שחולב את הפרה, זה העתין של הפרה. מה הוא עושה על הפרה? אני חושבת שהוא מחלק, הוא לא על הפרה, הוא על איזה טרקטור. אני חושבת שהוא מחלק שם חציר או משהו. בסדר?